הוא עוזר לי, סבבה? אני לא יכולתי לספר על זה כי זה עלול לסכן את סבתא שלי. מה הקשר? אני לא בדיוק יודעת. היא ביקשה ממנו לשמור עליי והיא מעבירה דרכו הוראות. הוא מכיר את סבתא שלך? כן. ואת מאמינה לו? להזכיר לך מי זה האיש הזה ומה הוא עשה? אני מאמינה לו כי אין לי ברירה. תגידי, את לא רואה שהוא מנצל אותך? מספר לך סיפורים בשביל שתעבירי לו כל מה שאת יודעת, זה כל כך שקוף. אתה לא יודע על מה אתה מדבר. באמת חושבת שפיזנתי פתאום בצד שלנו? כן. ממתי את כזאת נאיבית? ממתי את שקרת לנו? לא הייתה לי ברירה. הייתה לך, לספר לנו הכל. למה את לא סומכת עלינו? כי הייתם מתנהגים בדיוק כמו שאתם מתנהגים עכשיו והורסים לי את התוכנית. איזה תוכנית, אמא? מאז כל הסיפור עם סבתא שלך, את עיוורת לגמרי. את לא רואה מי עומד מולך. עומד מולך רוצח, ואת מעדיפה לסמוך עליו יותר מאשר עלינו. תראה, אני לא רוצה לדבר בכלל איתו. אל תתחמקי. מה שקורה בינינו לא קשור לזה. מה, החלטת שאני רעה עכשיו? ממש גאוני לקחת ממני את השקופית ולהעביר אותה אליה. לא ידעתי למי זה הולך. כרמלה סיפרה לי איזשהו סיפור והאמנתי לה. לא הבנתי שהיא עובדת איתה. יופי, אז אל תקראי לי נאיבית. טוב, אנחנו צריכים לדווח למשטרה שפיזנתי פה. תקווי איתו, נעשה לו מלכודת. לא. אני לא אומרת שהוא פתאום איש טוב, אבל סבתא שלי גילתה לו משהו ששינה לו את החיים, ובגלל זה הוא עזר לי. זה מה שהוא סיפר לך? כן. מה קרה לך? עברנו הרבה דברים ביחד, אמא. דברים מסוכנים. אבל תמיד היה משהו אחד מאוד מאוד ברור, שאנחנו באותו צד, שאנחנו ביחד בזה. זה עדיין ככה? איך זה עדיין ככה אם החלטת לשקר ולהסתיר מאיתנו? מה עוד את לא מספרת לנו? כלום. זהו, זה רק זה, נו, אני נשבעת לכם. למה שנאמין לך עכשיו? תן לנו סיבה אחת. אחת, אמא.